כן, ובכן רבותיי, עוד פחות מ-24 שעות מתקדש עלינו החג הנפלא הזה. כתוב בתורה ב-15 יום לחודש השביעי. לכן אחר כך כתוב בסוכות תשבו שבעת ימים, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. בשמעון בר יוחאי יש לו שתי שאלות כאן. מה זה בסוכות תשבו שבעת ימים? היה צריך לומר בסוכות תשבו בשבעת ימים. מה זה בסוכות תשבו שבעת ימים? ובית, מה השתנה מצוות סוכות שאמר בה כל האזרח בישראל? כל האזרח בישראל, נניח תפילין, כל האזרח בישראל שמור שבת. למה פה אמר כל האזרח בישראל? אומר רבי שמעון בר יוחאי, סוכות ידוע, הרי הוא בא אחרי יום הכיפורים. ויש מעלה גדולה בחג הסוכות. אני אזכיר את זה בקצרה. אומר רבי שמעון, כיוון שביום ראש השנה מגיע השטן, עם חבילות, חבילות של עוונות, שנאמר, ויהי היום, ויבוא בני האלוהים להתייצב על אדוני, ויבוא גם השטן בתוכם. ויאמר אליו השם, שמת לי בך על עבדי איוב, והוא התחיל לקטרג. אז למדנו מפה, שבפסוק כתוב, ויהי היום, זה איזה יום? יום ראש השנה, יום הדין. בא השטן, מכין חבילות חבילות לקטרג, כי הוא עושה העבודה שלו. יורד, עולה ומקטרג, יורד ומסטין, עולה ומקטרג. וכן ראינו אותו דבר אצל שונם, ויהי היום, ויבוא אל אישה לשונם, ויאמר, מה יש, ויאמר, ואז כתוב, היא אומרת לבעלה, נעשה לו, הנה איש אלוהים, קדוש, עובר עלינו תמיד, נעשה עליית קיר קטנה, ונשים לו שם שולחן וכיסא, מיטה ומנורה. והיה בבואו יסור שמה. והיה היום, ויבוא אלישע לשונם, אז ראה את כל המולה, מה הכינו לחכתו, ויאמר, קרא את השונמית הזאת, מה יש לעשות לך? היש לדבר לך אל המלך או אל שר הצבא, ותאמר, בתוך עמי אנוכי יושבת. שואל רבי שמעון, מה פתאום אלישע אומר לבעלת הבית שלו, אם היא צריכה לדבר עם המלך? מה יש לה עם המלך? ואיזה שר צבא? מה היא לא קשורה לא למשרד הביטחון וגם לא למשרד החוץ? אז מה הוא אומר לה? אומר רבי שמעון, זה יום ראש השנה. שאל אלישע את שונם, האם היא צריכה שיתפלל עליה אל המלך, המלך הקדוש, המלך המשפט, או אל שר הצבא, זה ממתת שר הפנים שמעלה את התפילות של ישראל. אז אני אבקש שיעלו את התפילות שלך למעלה. אז גחזי אמר לו, בן אין לה ואישה זקן. טוב, וידוע ההמשך מה היה. אומר רבי שמעון, לכם בכל שנה, בראש השנה, מגיע השטן, חבילות, חבילות של עבירות, בא לקטרג. אומר לו הקדוש ברוך הוא, על פי שני עדים יקום דבר, לך תביא שני עדים. אומר לו, מי העדים? אומר לו, שמש והירח. קורא הקדוש ברוך הוא לירח, אומר לה, לכי ותסתרי. תקעו בחודש שופר, בכסה ליום חגנו. הלבנה נכסית, היא לא נראית בראש השנה. איזו חג, אומרת הגמרא, איזו מועד שהלבנה נכזית, ואומר, זה ראש השנה. ואז ממילא אמר, עדות ביוסף סמו, מצטר לארץ מצרים, וכו'.
טוב, אז מה עושה השטן? הולך. חוזר ביום הכיפורים. יום הכיפורים, למה? נהיה כבר לריח שני שליש, רובו ככולו. אומר, בא השטן ביום הכיפורים, לקטרג, מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר לישראל, תנו לו שעיר לעזאזל. נותנים לו שעיר לעזאזל, לוקח אותו, שמח, ונשא שעיר עליו את כל עוונותם אל ארץ גזרה, ועושה כל היום באכילת השעיר. שובר את העצמות שלו, אוכל אותו, מוצץ אותו, וכו'. אחרי זה, אומר, אז בא בלילה, מוצא יום הכיפורים, אומר, באתי למשפט. אומר לו, באו ישראל, הקדימו אותך, התפללו, צמו, התוודו, בכו, מחלתי להם. טוב, רואה ככה, הולך. והלך, איך כתוב בפסוק, וילך עשיו את דרכו שעירה, ויעקב נשא סוכותה, ויבן לו בית. אז ישראל הולכים, בונים סוכות, ויושבים בסוכות. עכשיו, ליל 15, אומר רבי שמעון, תדע, הלילה הזאת, מאירה הירח במילואה, והשטן לא יכול לקטרג. יש לנו ירח מלא, ובאותה לילה, כל הברכות, כל הטובות באות לעם ישראל. ולכן, ב-15 יום, אמר הקדוש ברוך הוא, תעשו חג, ואנחנו חוגגים אותו 7 ימים. הוא ממשיך שם, רבי שמעון מתאר מה קורה בעשרת ימי תשובה, מראש השנה ועד כיפור, ימי דין, במידת הדין חלילה מתוחה. ואז כל הגזרות הלא טובות נרשמות באותם ימים, בעשרת ימי תשובה. אבל מגיע חג סוכות, ואנחנו יצאנו זכאים בדין, נשארנו בחיים, יצאנו שלמים. אומר הקדוש ברוך הוא, לכו תיקחו 4 המינים, שזה סימן שלי, מה הסימן שלו? ידוע ש4 המינים, הקדוש ברוך הוא נרמז בהם. באתרוג ראינו פרי עץ הדר, והקדוש ברוך הוא נאמר עליו, הוד והדר לפניו, עוז וחדווה במקומו. והלולב, כפות תמרים, כתוב, צדיק כתמר יפרח, זה הקדוש ברוך הוא. הדס, ראיתי את אדוני והוא עומד בין ההדסים. והגמרא אומרת, אלו הצדיקים. אז אם כן, והערבה, סולו לרוכב בערבות ואין זו לפניו. לוקחים את 4 המינים שאנחנו שייכים לקדוש ברוך הוא. והוא איתנו. ממילא לא יכול השטן לקטרג. אבל, אומר רבי שמעון, תדע, יותר מכולם, 4 המינים, חשוב מאוד, יותר מכולם זה הסוכה. כל הסוכות, בסוכות ישבו 7 ימים, כל האזרח בישראל, מה זה אזרח? אומר, מי שקיבל מהקדוש ברוך הוא פטור מהדין ביום הכיפורים, נקרא אזרח, כמו אצל אברהם אבינו. משכיל לאיתן האזרחי. מי זה איתן האזרחי? זה אברהם אבינו, האזרח מספר 1 בעולם, אזרח של הקדוש ברוך הוא. ואנחנו בניו מקבלים כרטיס של אזרח, תעודת זהות של הקדוש ברוך הוא. ואז מי שהוא מגזעת ישראל, אומר רבי שמעון, יושב בסוכה. מי שהוא לא מגזע ישראל, אלא מהערב רב, זה לא יושב בסוכה, אין לו חלק עם הסוכה. מכאן למדו, יש רבי חיים פלאצ'י כתב, שטוב שיזהר לא להכניס גוי לסוכה. אלא אם כן, יש לו איזה תיקון לעשות, איזה עניין, זה משהו אחר. או אלה שיש להם, למשל, מטפל גוי,
שם. אבל עליו אחי, אל תכניס גוי לסוכה שלך, שלא יתאמה אותה. ואם כן, יוצא איפה שאז מי שיושב בסוכה, יש לו מעלה גדולה מאוד, מכאן למדנו, שיותר מארבעת המינים, ישיבה בסוכה היא מעלה. למה? כיוון שבתורה אומרת, בסוכות תשמו שבעת ימים. אז אתה, יש לך מצוות עשה דאורייתא ביום האחרון כמו ביום הראשון, אין הבדל. בארבעת המינים כתוב בפסוק, ולקחתם לכם ביום הראשון. והשנה אין לנו, זה יוצא שבת. אני לא יכול לקיים. וגם, איך אתה יוצא את החובה בארבעת המינים? די, אם אתה נטלת את ארבעת המינים ביד, אפילו לא נהנעת, אלא כהוא זה, יצאת את החובה. קיימת את המצווה בתורה. קחתם לכם. אבל בסוכות, בסוכות תשעו שבעת ימים. שבעה ימים כפול 24 שעות, כל שעה כפול 60 דקות, כל דקה יש 300 מצוות עשה. למה? תספור כמה אתה אומר, כמה פעמים אתה אומר, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. תחזור על זה, תראה כמה פעמים בדקה, ספרת, בדקת, למה? למה לא בדקת? ואז תדע, בכל מילה זה לא מצווה אחת, אמרת תורה, כל הברה זה מצווה אחת, תורה שתיים, ציווה עוד שתיים, ארבע, לנו שש, משה גם כן היה שמונה, מורשה 11, קהילת גם 3, כמה נהיה? 14, יעקב עוד 3, כמה נהיה? 17. את פסוק אחד, קיימת 17 מצוות עשה, הרי בלימוד תורה, משם אנחנו לומדים. אז אם כן פה תדע כמה מצוות אתה מקיים על כל רגע שאתה יושב בסוכה. 300 בדקה. ממילא, תדע כמה אדם יכול להרוויח במצוות ישיבה בסוכה. לכן ישיבה בסוכה היא כנגד הכל, יותר מהכל. אומר רבי שמעון, לכן אמר, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. לכן יש מצווה גם לישון בסוכה. לא כמו שיש מתעצלים, אומרים לך, שינה קשה עליי. אדרבה, יעשה סוכה במקום צל, מקום טוב, ואם צריך, ישים מזגן. יש היום מזגנים, ברוך השם. אם לא מזגן ליד, יש. חנויות חשמל, תיכנס שם, תיקח. תפעיל אותו. תשב בסוכה, תהנה, תשמח. ואז אתה מקיים מצוות ישיבה בסוכה, וזוכה להרבה דברים. יש במדרשים, למעלה מ-30 מיני ברכות מתברך מי שיושב בסוכה. אחד מהם כותב המדרש, מי שיושב בסוכה זוכה שיאריכו את ימיו. מאיפה ראינו? פסוק אומר, אשר אמרנו, בצילו נחיה בגויים. בצילו, מי שיושב בצל סוכה, חי, חי הרבה. מאריך ימים. אז מפה תדע כמה מעלת ישיבה בסוכה חשובה מאוד. וכן, גם כן, ידוע שמי שיושב בסוכה יהיה שמור מאויבים. מאיפה ראינו גם כן בפסוק? איך כתוב? כי יצפנני בסוכו ביום רעה. יסתירני בסתר אהולו, בצור ירוממני. יצפני בסוכו ביום רע. היה, סיפרו ברבי יהודה צדקה עליו השלום, סיפר לנו, היה לו חבר טוב, חכם יוסף שרבאלי, היה שקדן גדול. כשהוא נפטר, אמרו עליו, משמת רב יוסף, בדו השקדנים.
אז הוא היה בעיר העתיקה, שנת תש"ז, תש"ח, היה בפורת יוסף, שמעל גבול הכותל המערבי, היה שם עמדות של ההגנה. משם היו יורים על הערבים שהיו עוברים בכביש יריחו. אז הערבים סימנו את בניין הישיבה והיו מפגיזים אותה, רוקים פגזים. עכשיו כל תושבי הרובע, השכנים, היו באים לתוך הישיבה, יש שם מרתף מתחת האדמה, ישבו שם. היו איזה 50-60 איש, נשים, ילדים, כל פעם שהיה יורד איזה פצצה, כולם נותנים צעקה, וואו! כן, את האנשים צעקו. אחד צועק, 60 קולות אחריו. קיצור, רבי יוסף שרבני היה אוהב להתרכז בלימוד. אז לא יכול לסבול, קם ואמר, אני הולך לבית המדרש. אביו היה רבי יהושע שרבני, עליו השלום, אמר לו, מה אתה עושה? סכנה. איך אתה הולך? אז כל החכמים קמו, אמרו לו, לא, תשמע בקול אביך, אל תלך. אמר, לא, אני לא מפחד. מה? אני יושב, לומד מסכת סוכה עם החברותא שלי, ואני לא יכול לשמוע, כל רגע יש צעקות פה. מי שלומד מסכת סוכה, שמור. וכן היה. הלך, יום אחרי יום היה לומד מסכת סוכה בבית המדרש, היו נופלים פגזים מסביב, שם לא קרה כלום. והיה בריא ושלם. מכאן רואים כמה הסוכה יכולה לשמור את האדם מכל מיני סכנות. וכן, גם כן, כתוב בזוהר הקדוש, אומר שמי שיושב בסוכה במשך השבעת ימים, זוהר פרשת תצווה, כותב הזוהר, שתגן עליו המצווה במשך השנה. אם הוא יהיה בצרה, צרה מי יודע מה, אחד העליל עליו איזה עלילה, או מס הכנסה, מס ערך מוסף, הגויים ממח שמם, לא חסר מה. בעת צרה, יזכור את מצוות הסוכה, ואז ינצל. מאיפה למדנו? אומר הזוהר הקדוש, כי מאותו פסוק, יתבונני בסוכו, ביום רע, אומר לכן, ידע האדם, שמצוות סוכה מגנה על האדם, לא רק בסוכות, אלא כל השנה. לכן צריך מאוד להשתדל, בכל כוחו, להישאר בסוכה ולשבת בה, כדי לקיים מצוות ישיבה בסוכה, והיא מתנה גדולה מאת השם. נוסף לזה, רבנו ארי כותב, סוכה זה שתי שמות, שם הוויה ושם אדנות. לכן אנחנו אומרים בשיר, השם ככתבו וכקריאתו, כמספר סוכה, מספרו עלה. איך? כף ואב מסוכה לשם הוויה, נשאר סמך מסוכה, אדנות. אז איך שהוא נכתב שם הוויה? איך שהוא נקרא א' ד' נ' י'? ואתה מחבר על ידי הסוכה שם הוויה ושם אדנות כל רגע שאתה יושב שם. וגם תכוון בזה. השאלה כותב שכשאדם ייכנס מחר בלילה לסוכה, לפני כן צריך להתפלל, להגיד יש השם ייחוד בסידורים שלנו. ויאמר בפה, בני אנוכי בא לקיים מצוות עשה לשם בסוכה, שנאמר בסוכות תשע ושבעת ימים. ודדעת הגאון מווילנה, אם לא אמר את הפסוק, לא יצא ידי חובה. למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, והוציאי אותם מארץ מצרים. אומר את זה לפני כן, וגם בשעה שאוכל, אחרי שאכל כזית, מחר, יאמר לבני הבית, אנחנו יושבים בסוכה, זכר למה שהקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בסוכות כשיצאנו מארץ מצרים. יש מחלוקת בגמרא, רבי עקיבא ורבי ישמעאל. אחד אמר סוכות ממש, אחד אמר זה ענני כבוד, ושניהם אמת.
היה ענני כבוד, היו הולכים, שבעה עננים, והם כנגד שבעת הימים, כנגד זה יש לנו שבעת ימים בסוכות. אז צריך לומר בפה, אני בא לקיים מצוות עשה לשם בסוכה, וכל לילה יגיד את זה. לילה אחת זה עובר על עוד 24 שעות. ככה זה יוצא מחזור של עוד יום ועוד יום, וכל יום אחד מהאושפיזין. מאיפה למדנו את העניין של האושפיזין? גם בזוהר הקדוש מקורו שם. פרשת אמור, דף קוף ב', אומר רבי שמעון בר יוחאי, שאתה בא לסוכה, כך היה עושה רב אמונה סבא, זה היה רבו של רבי שמעון בר יוחאי. רב אמונה סבא, לפני שהיה נכנס לסוכה, היה עומד ואומר, אני רוצה להזמין לכאן את השבעה הצדיקים, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. והיה עומד ואומר, אולו שפיזין אלאין קדישין. זה המנהג אנחנו הספרדים, כשיטת הזוהר. לא אגיד, אזמן לאיזה, מה זה, מי? לא סוכה שלי, סוכה של הקדוש ברוך הוא. אלא אולו שפיזין, בלשון כבוד. ועומד ליד הפתח, והיה אומר כל לילה, אולו שפיזין אלאין קדישין, אולו אבן אלאין קדישין. למתה בצילה דמהמנותה, בצילה דקודשה בריחו. בלילה הראשונה אומר, לעול אברהם אבא רחימה קדישה. ולעול אמה יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. בלילה השנייה יצחק. לכן גם היו נוהגים, כל אחד מה שמו, לפי השם, אז הוא בא לאושפיזין, היו הולכים שם לשמח אותו. והיה מכין להם מתנות כיד המלך, מה שיש לו. אחד קוראים לו אברהם, אחד קוראים לו יצחק, כל אחד ביום שלו עושים שם שמחה גדולה. יש עניין גדול. אז זוכה. אין דבר. בקיצור, מכאן ראינו כמה מעלה שבעת צרה הם מגנים עליו. למה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, כיוון שהימי הסוכה הם שבעה ימים. אבל איזה שבעה ימים? זה התירוץ. מה זה בסוכות תשבו שבעת ימים? שאלנו. מה? היה צריך לומר, תשבו בשבעת ימים. אלא הקדוש ברוך הוא יש לו ימים עילאים קדישין. הימים של ששת ימי בראשית, שולח אותם ואומר להם תשבו בסוכה. מי אלה הימים האלה? אלה הצדיקים, שבעת הצדיקים. אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. אומר רבי שמעון, הקדוש ברוך הוא שולח אותם לסוכות שלנו, לכן צריך להדליק אורות, לשים קישוטים, כבודם של האושפיזין. והם נקראים יומין עילאין קדישין. הימים הראשונים שהיו בששת ימי בראשית, הוא צפה וקראת איתם ברית עם כל השבעה האלה, והם באים לסוכות שלנו, ורוחני, כל אחד יש לו שבעה ושפידין שלו, כל אחד לפי ההשתדלות, ודבר רוחני, לא תופס מקום, יכול להכפיל את עצמו במיליארדי פעמים. אז הם השבעה אושפיזין באים לבית, לסוכה, איפה יושבים? כך כתב הרב חמדת ימים. בדרום יושב אברהם, חסד. בצפון יושב יצחק, גבורה. במזרח יושב יעקב, תפארת. במערב, אז לפני זה יושב דוד במערב, אבל מה עם משה, אהרון ויוסף, איפה הם? אז הוא אומר, משה הוא בנצח, הוא עם אברהם, משה ואברהם בצד דרום. אחר כך אהרון, הוד, אהרון יחד עם, עם יצחק, יפה, בצפון. מה נשאר? יוסף ודוד, זה יסוד ומלכות, זה בצד
מערב. מערב מעורב. אז אם כן, תאר לך שבעה צדיקים שם יושבים, ורבנו הרי הביא מעשה, שפעם אחת היה יושב עם תלמידו, היה לומד איתם, לא כתוב מי היה, והתלמיד היה לומד. פתאום התלמיד נשא את עיניו והתחיל לראות. אמר לו, מה יש לך? למה אתה רואה? אמר לו, אני רואה פנים קדושים של הצדיקים. אמר, תלמד, תמשיך ללמוד, תמשיך, אל תפסיק. ראה את שבעת הצדיקים באים לשמוע דברי תורה מפיהם של רבנו הרי ותלמידיו. היו בתוך הסוכה. מכאן אדם ילמד מה יש בסוכה. לכן, כמה הזהירו בסוכה שלא יעשה דבר שיש בו ביזיון. לא יכניס שם אסירים, קערות וכדומה, אלא כמו מקום שיש שם, איפה יושב המלך, מה מכניסים לשם, דברים הכי מפוארים, כלים נעים, והכל יהיה מסודר, ולא יעשו שם לא רחיצת כלים ולא שום דבר אחר. יש כאלה מכניסים ברז לתוך הסוכה, לא, יעשה את הברז בחוץ, מחד של מים וכדומה, כל זה בחוץ, לא בתוך הסוכה. הסוכה זה כמו מקום יותר, הרמ"א כותב, ודע, מביא את זה הראשית חוכמה, שסוכה בזמנה קדושתה יותר מבית הכנסת. איך יכול להיות? אלא בית הכנסת זה לרבנן. מאיפה למדנו שצריך בית הכנסת? בהשכל כתוב, והיהי להם למקדש מעט. הגמרא אמרה, אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות שבבבל. אז זה בית הכנסת מדרבנן. והרמב״ם כתב גם כן, שמצווה על כל אחד מישראל שיושב באיזה מקום לעשות להם בית הכנסת ויפארו אותו וישבחו אותו ויקשטו אותו כדי להתפלל שם. אז זה דרבנן. אבל סוכה כתוב בתורה. הסוכה יש שם מעלה גדולה מאוד. מתי? בתוך השבעה ימים. שבעה ימים עצמם, השתדל מאוד להיזהר בקדושתה, לשבת שם באימה ויראה, ולא ידבר שם דברים בטלים ולא דברים אחרים, אלא רק דברי תורה. אם יכול להתפלל בסוכה, בבית הכנסת סוכה גדולה, יש עניין להתפלל בבית הכנסת לא. בסוכה? לא, יש עניין להתפלל מקום קבוע. אבל הנה חילמי, אם יש סיבה, אני אגיד לך מה, הרי יש עניין, אני אכנס לזה עכשיו, רציתי אחר כך, אבל יש עניין, כותב רבנו הארי, שאת נענועי הלולב יעשה בסוכה. מה העניין? זה לטובת האדם. הרבה חושבים, זה קבלה, עזוב אותי. מה עזוב אותך? אתה יודע מה אתה מפסיד? איזה אורות, מה העניין? אומר רבנו הארי, הסוכה הזו שאתה יושב בה, מה כתוב במשנה, מעובה כמין בית, כשר או לא? כשרה. אבל לכתחילה צריך שיראה כוכבים רואים יוצאים ממנה. מה העניין? אומר רבנו הארי, שאתה יושב בסוכה יורד שפע מלמעלה, והשפע יורד כמו גשם. אז אם הגשם חודר דרך החורים שבין העלים של הסכך, יורד עליך גם. משם יורד עליך השפע. כל השפע של כל השנה כולה, אתה רוצה בנים, חוכמה, עושר, הצלחה, ממשלה, מה אתה רוצה? כל העניינים שבעולם זה סוכות, מהג הסוכות. כל השפע בא בסוכה. ואז אומר רבנו הארי, ידוע שאת הלולב, מה הסיבה שהתורה מצווה אותנו וחכמים ציוו לענע אותה וגם לכל הצדדים, שש רוחות, איך? צפון, דרום, מזרח, מערב, מעלה ומטה. והקדוש ברוך הוא מעל ראשך, השכינה, זה שביעית. אומר רבי שמעון, אומר רבנו הארי, שעל ידי הנענוע של הלולב כל יום, אתה מגרש את החיצונים מעליך לכל השנה כולה. כל יום כנגד אותו יום. רק בשבת אין חיצונים, אנחנו לא מנענעים.
אבל שאר הימים מראשון ועד שישי מנענעים. אז על ידי זה אתה מגרש אותם. עכשיו אומר רבנו ארי, תעשה את זה, את הנענועים, תעשה בתוך הסוכה. מה העניין בתוך הסוכה? כי השפע יורד מהסוכה. ואני צריך להמשיך אותו ולנענע בתוך הסוכה, על ידי זה ירד עליך שפע. אז אשרי אדם שזוכה כל יום, ואפילו אחרי התפילה, או בתפילה או אחרי התפילה, מתי שהוא יכול. ייקח את הלולה ואת האתרוג, ארבעת המינים, ונענע אותם לצד דרום, אחר כך לצד צפון, אחר כך במזרח, מעלה, מטה, ואחר יסתובב למערב. ואז הוא יהיה מוקף ומבורך בכל הברכות של כולם. גם בבית הכנסת, אם יש שם סוכה, תקפוץ לשם, תברך, תנענע ותחזור. גם יש היום מקפידים שגם הנענועים של ההלל יעשה אותם בתוך הסוכה, אם אפשר. הכל יעשה האדם בחוכמה. אז יש עניין, על ידי הנענועים, אני גורם שהשפע שיורד מלמעלה יחול עליך וירד לתוך הסוכה. ממילא, בסוכה יש סיוע גם מצד הנענ... גם הלולה והאתרוג, ארבעת המינים, וגם מצד הסוכה עצמה. וגם כותב השאלה שהסוכה, השפע שלה יורד גם על הדפנות, על התקרה מהסכך, ויורד על הדפנות. מאיפה? גם מבית, גם מבחוץ. אכן אומר שהיו האנשים שמדקדקים במצוות, מה הם עושים? היו באים מנשקים את הדפנות של הסוכה לפני שהיו נכנסים. זה יותר ממזוזה, כמו מזוזה. מצווה, כל מצווה, אנחנו מנשקים אותה, כמו תפילין, מזוזה וכדומה. גם כאן, את הסוכה היו מנשקים. ובתוך הסוכה שנכנס, מנשק כל הדפנות. דופן מזרחית, דופן מערבית, דופן צפונית, דופן דרומית. כל דופן ודופן, יחנך את בני ביתו לנשק אותם. אני שואל, אם הדפנות הם קירות? מה הוא אומר? הדופן היא קיר, זה קיר של הבית, לא הדופן, ארבע צדדים. שלושה צדדים. דופן היא קיר. מה דופן? הדופן הוא קיר. אין דבר, מה, אתה קיר, בסדר, אבל זה דופן. לנשק אותו? מועיל, לנשק אותו, כן, מה הבעיה? כן. איך? מה היא, עגולה? לא, שבעת השפיזים, כדאי להכין כיסאות בכל השפיזים. אתה שומע אותך. שבעה כיסאות, לא שפיזים. השפיזים. הרי שבעה השפיזים, כדאי להכין כיסאות בכל שבעת השפיזים? כיסאות בסוכה, כדאי להכין בכל שבעת השפיזים? תצעק! אני אומר, השפיזים, שבעה השפיזים. נו. כדאי להכין כיסאות בכל שבעת השפיזים? הוא שואל אותי שבע כיסאות של שבעת אושפיזים. שמעתי. לא, יש כיסא של אושפיזים, כבוד הרב. כיסא של אושפיזים. אנחנו עושים בסוכה. אז כדאי להכין שבע כיסאות? מה? יש כיסא של אושפיזים. נו. מה פתאום? מאיפה המצאת שבע כיסאות? למה הם יושבים על הכיסאות? מה? מאיפה המצאת? עושים כיסא אחד, סתם, רק סימן. סימן באלמה. כיסא, אפילו תלוי באוויר. העיקר מושב, כמו שעושים מושב כיסא אליהו, ככה גם כאן. כן. מה הוא אומר? אני לא שומע אותו מרחוק. אתה מדבר בלחש, לא אכלת היום. אולו אושפיזין, האם נזכיר את זה בחוץ או בתוך הסוכה? אולו אושפיזין בפתח. מה זה פתח? בפתח. תעמוד בפתח ממש, קודם שתיכנס, ותאמר אולו אושפיזין. כך בפורש בזוהר הקדוש, פרשת אמור. כן, שהכוח.
אז אומר, תדע כמה מעלה של מי שיושב בסוכה. לכן, השבעה ותפילין נמצאים. זו הסיבה שאנחנו צריך לקשט את הסוכה. מה זה לקשט? מה זה לקשט? גם את הכיסאות, גם את המושב, גם את המיטה, הכל יהיה מפואר, מרבדים יפים, כמו שצריך, שולחן עם מפה יפה, לא רק קישוטים, כל מיני, שמים תמונות של כל מיני, חלק מהם גם כן בבות. לא זה, זה לא קישוט. תשים דברים יפים, שנעים ומוצחים, ואז זה יעזור לך. אז אומר לכן, בעת צרה, הסוכה מגנה, כי השבעה ושפיזין מתפללים על האדם ומשפחים אותו. אנחנו צריכים כעת זכויות. למה? כי עדיין הפתקים לא נמסרו. מתי? יש, הייתה חתימה ביום הכיפורים, בשעת הנעילה, בתפילה החמישית. חתימה זה בחמש אצבעות כביכול. אז תפילה חמישית, נעילה, אותה חתימה. אבל, אומר רבנו ארי, כל דבר, למשל בשר, אתה שולח ביד גוי, צריך חותם בתוך חותם. וכן אתה שולח תכלת או יין, צריך שיהיה חותם בתוך חותם, כדי שלא יזייף. מה זה, אז גם כאן, אתה מקבל שנה חדשה, כל הגיליון שאתה מקבל המתנות שלך, אז יש חותם אחד ביום הכיפורים. זה נעשה בשעת נעילה. חותם השני יהיה עוד שבוע, בליל השנה רבה, בשעה שהירח זורח, זה בסביבות 22:00, עד חצות. אז זה זמן החותם השני. חותם בתוך חותם. ואז על ידי החותם הזה אנחנו זוכים. ועדיין אפשר לשנות, לכן קוראים תהילים. קוראים תהילים, יש בו חמישה ספרים, גם כן חמש, וקוראים, מה קוראים בתחילת הלילה? חומש דברים, שהוא חומש חמישי בחמישה חומשים, הכל חמש. ואז בבוקר אתה נוטל ארבע חמשת בדי ערבה ומכה אותם כנגד מן צפח, מכה אותם על הקרקע. זה כעת מובן. ועל ידי זה, אתה נחתם בספר חיים. ועדיין אפשר לשנות עד יום שמחת תורה. כך כותב הזוהר הקדוש. שמיני עצרת, בתפילת מוסף. אז יש לך בתפילת מוסף, אומר שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, במילת אחד, נעשה למעלה ייחוד גדול, אנחנו מתייחדים עם הקדוש ברוך הוא, מייחדים את שמו, אז ניתן לנו הפתקים. ואחרי זה אומר רבי שמעון, די, אי אפשר. אתה יכול להתפלל כמו כל יום, לשנות, אבל צריך עבודה. הימים האלה, ימים לכן, בהושענות, עכשיו אנחנו גם מוסיפים תפילות, מעתירים הרבה, מבקשים על הגשם, מבקשים על כל מיני דברים, כדי לעורר את הרחמים, לפני מסירת הפתקין שהם ניתנים ביום שמחת תורה. אז עכשיו עדיין יש עוד חתימה. לכן אומרים גמר חתימה תורה. חתימה אחת נעשתה ביום הכיפורים. חתימה שנייה, חותם בתוך חותם, זה נעשה בליל הושענא רבה בחצות. זה תראה את זה בזוהר שלומדים בליל הושענא רבה. שם מובן בפירוש דברי רבי שמעון בר יוחאי. אז אם כן, מאיפה שלא יהיה, השבעה ושפיזין מגיעים לסוכה ומברכים אותנו, מתפללים עלינו. לכן אדם משתדל מאוד. כתוב בפירוש, שבפרט אדם ששמו כשם אחד מהושפיזין, יש לו איזו מעלה באותה לילה. ולכן מוהגים להדיק נר כל לילה, רצית כיסאות, יש לך סוכה גדולה. כן, שבע כיסאות, שמעת? זו סוכה גדולה. תעשה 70, כנגד הסנהדרין. כן. בקיצור, אז אתה עושה את
אתה באותה לילה, אתה שם כל בלילה, שיהיה לך כל היום, יהיה איזה כיסא קטן, אפילו איזה, על השולחן תשים איזה מגבעה. תאמר, זה, יש היום ברוך השם מפה יפה של שבעה ושבידים, תשים על זה, כי זה יהיה לכבוד השבעה ושבידים. ומדליקים אור, עכשיו נרות, לא טוב להדליק בסוכה. ידליק חשמל, יש נרות חשמל, כי כמה פעמים היה שנה אחת ברבינן, היה בדרום אחד ידליק נרות, ברבינן שני ילדים הלכו לו, בסוכות, עלו בעלי אבות, השם ישמו. מה אדם צריך כל זה? זה מתחייב בנפשו, אסור, אסור לעשות את זה, להיזהר. לכן, לא להשאיר נרות, אלא אם כן יש לו מתקן סגור, זה משהו אחר. עליו אחי, לא לעשות את זה. האישה תברך על אור החשמל רבנו? מה? האישה תברך על אור החשמל השמונה שתוצא בשבת. האישה מה? תברך על אור החשמל בסוכה או בבית? מה פתאום? אישה תדליק בבית, מה אתה רוצה כעת? ומהבית תראה את הסוכה, מהסוכה תראה את הבית, את הנרות. ואם לא ראית, יצאת איזו חובה. עכשיו, יש לנו עוד דבר, ניצל לאדם גם על ידי הסוכה מהדין בעולם הבא. זה עוזר לו. וכך כתב בתיקונים בפירוש. כתב שמציל אותו כשעולה למעלה וישב בסוכה, מציל אותו מכל מיני מלאכי חבלה. אף אחד לא יכול להתקרב אליו, כי הוא ישב בסוכה. תראה כמה מצוות סוכה חשובה מאוד ושומרת על האדם. גם בפסיקתא, על מסכת סוכה, כתב בירושלמי, שמי שיושב בסוכה מכפר עוון גלות. שהרי ידוע, כשהאדם הראשון חטא, אז הוא פגם בשלוש עבירות. עבודה זרה. מה זה עבודה זרה? שהוא שמע בקול אשתו. ולאדם אמר, כי שמעת בקול אשתך. ותאכל מן העץ אשר ציוויתיך לאמור, לא תאכל ממנו. אז הוא שמע בקול אשתו ולא בקול השם, זה עבודה זרה. באברהם אבינו חיפר על עבודה זרה. לכן הוא שלח לכבשן האש. אחר כך גם גרם שיבוא, יהיה ברמינה מיטה בעולם. עד אז לא היה מיטה בעולם. על ידי שחטא גרם מיטה בעולם. מי בא לכפר? יצחק אבינו. פשט את צווארו בעקדה, לעקד על קדושת שמו יתברך, מכפר עלינו במצוות והעבירה של שפיכות דמים. מה נשאר השלישי? גילוי עריות. יעקב אבינו גלה לבית לבן. למה גלה? לכפר עוון גילוי עריות. כי על עוון גילוי עריות צריך לצאת גולה. כתוב, נודד הוא ללחם ואיה. זאת אומרת, מי שנחוטה בעבירות האלה, ברמינה, אין לו מנוחה, נע ונד. נודד ממקום למקום. נודד הוא. עכשיו, יעקב אבינו יצא לגלות. אומר רבנו חיים פלאצ'י, לכן אתה תכוון שאתה יוצא מהבית והולך יושב בסוכה. ואפילו שאתה מצטער, שב. תשמח, ותכוון, אני מכפר עוון גלות, אתה לוקח את כל הכלים שלך, החפצים שלך, הכרית, גם השינה, המיטה, הכל שמה בסוכה, ועל ידי זה אתה מכפר עוון גלות. זה לכן אומר, זה מעלתו גדולה מאוד, שמכפר גילוי עריות. לאושפיזין, מברכים אותו. בסוף פרשת אמור כותב שהם באים ומסככים עליו, מגינים עליו, וכל השנה שומרים אותו. ולא רק זה, אלא מכניסים אותו תחת כנפי השכינה. והרבי שמעון בר יוחאי דקדק מהפסוק, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. מה זה ששת ימים? לא מובן. היה צריך לומר, כי בששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. מה זה ששת ימים? אלא הקדוש ברוך הוא ברא שישה אורות שהם חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד.
ואז אמר לי כל יום לפעול את הפעולה שלו. אחר כך נכנסה שבת, מלכות. באה מלכות ונכנסה, די. אז גמר, שבת היא נפש. אז הוא אומר, זה אותו סוד. כמו שהמאמר ששת ימים, גם כאן אמר, בסוכות תשבו שבעת ימים. לא אמר בשבעת ימים, אלא שבעת ימים. כלומר, מצווה, כזה שהוא שולח את השבעה ושבטים מגן עדן, לבוא אלינו, לסוכות שלנו, ולשבת שם. כאן ילמד האדם מה המעלה שלה. גם, על ידי הסוכה, ניצול לעתיד לבוא, מלחמת גוג ומגוג. גוג ומגוג, עוד לא נהיה. כן, מתחיל, מתחילים להתעורר. גוג ומגוג, שנאמר, הנה יום בא, בוער בתנור, והיו כל עושי רשעה קש. וליהט אותם היום הבא, יהיה אז חום גבוה. כן, תראה בגמרא, עבודה זרה בתחילה כתוב שם, מה עושה הקדוש ברוך הוא? מוציא חמה מן הרתיקה, יהיה 600 מעלות חום. מי יכול לחיות? נשרפים כולם. אנחנו, יש לנו שכפ"ץ, שומר עלינו, ואז כתוב, כי יצפנני בסוכו ביום רעה, זה אותו יום שיבוא גוג ומגוג, השומר אותנו בזכות הסוכה. ועוד, בעולם הבא, אומר רבי שמעון בר יוחאי, בעולם הבא זוכה לשבע סוכות. הנה, רצית שבע כיסאות? יש לך. שבע סוכות, לא כיסאות, אלא סוכות. ומה יש בסוכות האלה? אומר רבי שמעון, מונה אותם. אומר, יש שם שנאמר וסוכה תהיה לצל, מחסה מזרם וממטר. מה יש בהם? אחד סוכה של גפן. אחד סוכה של תאנה. זה כל זה אורות נעלמים למעלה. גפן, תאנה. אחת רימון. והרביעית אפרסק. מי יודע איזה אפרסקים האלה, מיוחדים במינם. והחמישית שקד. והשישית חמול. לא ידעתי מה זה. פתחתי לחפש, לא מצאתי. והשביעית אגוז. ומעל כולם יש תמר. כי התמר זה בצילו נחיה. הרי עץ, מה אתה לוקח? לולב, כפות תמרים. מעל כולם התמר, הוא מקשט את כולם. אלה שבע חופות שהוא זוכה בהם לעתיד לבוא, שמה בגן עדן, בזכות ה... ועל כולם יש עוד מתנה יפה. מה המתנה, נו? מה אתה אומר בברכת המזון? לוויתן. הרחמן ויזכנו לשב בסוכת אורו של הלוויתן. מה יש בלוויתן הזה שכולם מתאווים לו? אלא אומר המדרש, בלוויתן יאכלו אותו, יש שם כל הטעם של כל הטעמים הכי משובחים. איזה אוכל אתה אוהב, יהיה לך בתוך הלוויתן, כמו שהיה במן. ואחרי שאוכל מהלוויתן כבר יהיה שבע. ואז אוכל מהלוויתן, ומה עושה הקדוש ברוך הוא? לוקח את האור של הלוויתן, מותח אותו ועושה לנו סוכה. וגם לפנות וגם שחק מהאורו של לוויתן. מה יש באור של הלוויתן? כל מיני צורות יפות, כל הקישוטים שיש בעולם הכי יפים. מה אתה הולך, נוסעים עד, לא יודע איפה, לראות את המפלים. מפלי הניאגרה, הם נוסעים לקנדה, הם נוסעים למקסיקו, הם נוסעים לאפריקה לראות ג'ירפה. כאן בלוויתן יש לך כל הצורות שבעולם. אתה רואה משהו פלא פלאים, ויושב בתוך זה. ואז אמר הפסוק, לצל יומם מחורב וממטר. אז שומר את עצמו, ואז יושב תחת הסוכה של הלוויתן. אומר הרב חידה, עוד דבר אחד יש מתנה שאדם מקבל שיושב בסוכה, ניצול מיצר הרע. הרי עכשיו גמרנו יום כיפור, ועדיין אין לנו עבודות. לקחתם לכם ביום הראשון
מה דרשה הגמרא? ראשון לחשבון עוונות. למה? עכשיו אנחנו עסוקים בארבעת המינים, עסוקים בסוכה. אבל יום סוכות זה יום מנוחה. אתה מתחיל לשתות צ'יבס, אוכל בשר, בשר טרי, בשר זה וכולי, כל מיני מעדנים. אז בא יצר רע. אומר אל תפחד, יש רע, אתה מפחד מיצר רע. אומר אמר הפסוק מזרם וממטר. יצר רע עובד עם כל הכוח שלו. אבל אתה יושב בסוכה, תהיה שמור מיצר רע. ולא רק בסוכות, כל השנה כולה. כל יום כנגד כל הימים שלו, כנגדם. ועוד, אם יש חס ושלום מחלוקת או מריבות, או למשל הערב רב עושים לנו הפגנות, ועושים לנו כל מיני צרות, תלחמים בשבת, תלחמים וכו'. אומר, תדע, סוכת שלום, היא סוכת שלום. כך אומרים, הפורס סוכת שלום עלינו, ועל כל ישראל, ועל ירושלים, אמן. אז אומר, יבוא הסוכת שלום, ומגנה עלינו הסוכת שלום. אז אם יש חס ושלום בבית איזה מתח או מה, שב הסוכה. שב הסוכה, ואז הכל הולך. לא ידאג. בעזרת השם. אומר אותו דבר, רבנו בחיי כותב, היושב בסוכה זוכה לשני העולמות. הרי בגמרא כתוב, ממות משה רבנו ועד רבי, לא מצינו גדולה תורה וגדולה במקום אחד. כי איפה יש תורה, אין כסף. איפה שיש כסף, אין תורה. מה עושים? זאת אומרת, שאין אדם זוכה לשתי שולחנות, אבל מי שיושב בסוכה, זוכה בעולם הבא, שני עולמות. יש לו עולם הזה כאן, והעולם הבא שם. כי בדרך כלל, מי שנהנה פה בעולם הזה, מורידים לו, כך רבי יהודה אמר בברייתא. כל הנהנה מהעולם הזה, מורידים לו מהנאות של עולם הבא. זה מדובר באחד שלא ישב בסוכה, אבל אחד שמהדר במצוות סוכה, זוכה לשתי העולמות, גם עולם הזה, גם עולם הבא. אז זוכה לשתיהם. וכן, כותב המהר"ל, יותר מזה, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. כי, על ידי זה, כי מה קשור למעשה בראשית? במדרש כתוב על הפסוק. ויהי בשלם סוכו, ומעונתו בציון. מה זה בשלם סוכו? שלם ירושלים. מה עשה הקדוש ברוך הוא ביום שברא את עולמו? בנה לו סוכה בירושלים והיה מתפלל שם. מה היה מתפלל? הקדוש ברוך הוא צריך להתפלל? אומר כן. מה היה מתפלל? יהי רצון מלפניי שיכבשו רחמיי את כעסיי ויגולו רחמיי על מידותיי ואתנהג עם בניי בחן, בחסד וברחמים. אז אומר, זה אדם שהוא בא יושב בסוכה ומקיים את הכל, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. כאילו הוא ברא את העולם. ולמה? כי התורה מתחילה באיזה מילה? בראשית. איזה אות ראשונה? בית. בית, אומר רבי שמעון בר יוחאי, בית נקודה בהיכלה. בתוך ההיכל של הבית יש נקודה. מה זה הנקודה? בית זה רומז החוכמה, צפירה שנייה. אבל לפני החוכמה יש כתר. הכתר הוא נעלם, הוא רק נקודה. מה זה הנקודה הזאת? אדם בא לו רעיון לבנות בית. ראה איזה שטח, אומר אני אבנה פה בית. אז זה הרעיון, זה נקודה. אבל עכשיו הוא מתחיל לצייר את הבית, איך לעשות. כמה אגפים, כמה חדרים, כמה מחלקות, פה יהיה בית הכנסת, פה יהיה ישיבה, פה יהיה כך, פה יהיה כך. זה כבר מתחיל לצייר. ואחר כך מוציא את זה לפועל. אז זה האדם שיושב בסוכה, סוכה צורת בית, אומר המהר"ל, ואז זוכה לשתי עולמות, וזוכה להיות שותף במעשה בראשית.
לכן מיד, עוד לא נגמר סוכות, אומרים, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. זה ביום שמחת תורה. כמה מעלה שלו גדולה. ותדע עוד מעלה, שהקדוש ברוך הוא שומר אותו מהמזיקים, בעולם הזה ובעולם הבא. כאן, מזיקים לא יאכלו לו. לא שדים, לא רוחות רעות, לא יפחד מאף אחד. ולא רק זה, אלא גם בעולם הבא שיעלה למעלה, אומר, יש לו לקדוש ברוך הוא מקום סתר, ומטמין אותו, את הנשמה שלו, בתוך סוכה עליונה. יש למעלה סוכה חשאית, שאף אחד לא יכול להיכנס, רק מי שישב פה בסוכה. מי שישב פה בסוכה, זוכה שהקדוש ברוך הוא בעצמו, מטמין אותו בפנים. כן, תראה איזה מעלות, זוכה מי שיושב בסוכה. לכן אדם משתדל מאוד, בכל כוחו, לשבת בסוכה, ולעשות סוכה, ולשבת בה כמו שצריך, ולהזכיר את האבות, להתפלל על כל עם ישראל, זה השערי תפילה נפתחים, ואז התפילה עולה למעלה, חודש תשרי, אנחנו כעת בחצי החודש השני עוד מעט, אז זה מעלתו גדולה, כי הוא כנגד ואמת, איך? אל רחום וחנון, ערך אפיים, ורב חסד זה אלול. ואמת זה השביעי, מידה שביעית. חודש השביעי, עכשיו חודש שביעי, ואמת. מה זה ואמת? קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. אומר רבי שמעון, באמת, בחודש אמת, חודש תשרה, אתה תתפלל לשם, יקבל את תפילותיך. לכן בהושענות גם צריך האדם לכוון בהם. יש כאלה קוראים אותם ככה, אחת למעלה ותשע למטה. צריך לקרוא ולהבין לאט לאט. אתה אל תמהר איתם. תקרא אתה איך שאתה מבין, מה שאתה יכול להבין, זה מעלה גדולה מאוד בהקפות שאתה עושה. ומה עם האחים שלנו בבני ברק? מה הבעיה? יש חולדות שם, אמרו להם לא לשבת. מה? חולדות? מי הביא אותם לשם? מי הביא אותם? אז תגיד לעירייה. זה ראש העיר תל אביב. השם שלו. כן. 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 העניין בטיפול. כן. בסדר. אז אם כן, מכאן האדם רואה מה המעלה. אתה רואה סוכה, זה הרבה יותר מארבעת המינים. נכון, ארבעת המינים הם יקרים, והקדוש ברוך הוא נדמה להם, נמשל להם, אבל הסוכה עולה על כולם. לכן, סוכה, האדם משתדל לשבת בסוכה מה שיותר, ואפילו בסוכות אחרות גם. עבר בית הכנסת שם סוכה, שבתוך הסוכה. אתה מקיים מצוות ישיבה בסוכה. שזה מצווה גדולה מאוד. מצוות עשה מהתורה. אז אתה דואג על בני ברק? אתה גר בבני ברק? איפה אתה גר? בבני ברק? אז מה הקשר שלך? שמעת בחדשות? אני לא שומע חדשות. לא כדאי. לא, אל תעביר לי. לא כדאי. אדם, יש לי עוד שאלה. כן, שאל. אדם גם בשכונה, שיש שם... הקפות? לא, בעיות, בעיות. יש הרבה בעיות. מה הוא אומר? יש הרבה רעש, רעש, בילדים, וכל... איפה רעש? באשקלון. איפה? באשקלון. מה הבעיה? אז מה, אני נהייתי ראש ממשלה? תחליט. תחליט, אני מטפל גם בבני ברק, גם באשקלון. מה נתת לי מלא עבודה היום? גם בשכונה לא טובה. בסדר. אבל לא באת מהבוקר. כן. אז בקיצור, מכאן רואים כמה מעלה. כל האזרח בישראל
ישבו בסוכות. בעזרת השם, נשב בסוכה, נשמח בה. השם מברך אתכם בכל הברכות שבתורה. תצליחו ונקיים מצוות סוכה. מה זה?